אז המשלחת הישראלית לסבב השיחות בקהיר בנושא החטופים חזרה אמש לארץ. זאת הייתה נסיעה קצרה יחסית ביחס לנסיעות קודמות, שאז נערכו כמה סבבים של פגישות. ייתכן מאוד שזה קשור בעובדה שמלכתחילה הציפיות בישראל היו נמוכות מאוד מהסבב הזה. גורם מדיני ששוחח איתנו אתמול במהלך השיחות אמר לנו שההערכה ששוררת בישראל היא פסימיות מוחלטת בנוגע לאפשרות להתקדם בסבב הזה. אז למה בכל זאת יצאה המשלחת לקהיר? בין יתר בגלל שבימים שקדמו לשיחות הופעל לחץ גדול מאוד על חמאס מצד האמריקנים והמצרים להתגמש, וזה נתן איזשהו שביב של תקווה שאולי בכל זאת אפשר להתקדם. בנוסף לזה, גם לא רצו להלבין את פניהם של האמריקנים, שכאמור משקיעים מאמצים גדולים בתהליך הזה. אז המשלחת מגיעה לקהיר תחת הנחת עבודה שעל פי הסינואר לא ישחרר את כל החטופים עד לסיום המלחמה, ומההנחה הזאת נובעות כמה מסקנות חשובות. קודם כל, בישראל מוכנים לדבר על עסקה חלקית, או לפחות עסקה בשלבים, שבמסגרתה ישוחררו בשלב הראשון החטופים ההומניטריים, נשים, ילדים, זקנים וחטופים פצועים, בתמורה להפוגה שתהיה קצרה הרבה יותר מארבעה וחצי החודשים שחמאס מדבר עליהם, וגם קצרה יותר מ-45 הימים שדובר עליהם בכמה מתווים שהוחלפו לאחרונה, ובכל זאת יותר משמעותית מההפוגה בעסקה הראשונה. מסקנה שנייה שנגזרת מההנחה שסינואר יחזיק בחלק מהחטופים עד סיום המלחמה, היא שיש רק שתי דרכים אפשריות להביא את כולם הביתה. אחת היא באמצעות פעולה צבאית, והשנייה היא באמצעות מתווה שיאפשר לסינואר ולראשי חמאס יציאה בטוחה מרצועת עזה. זה משהו שכל הזמן מרחף מעל השיחות, אבל ההנחה היא שסינואר עדיין לא בשל לנושא הזה. ולבסוף, פרט נוסף שהוא מעניין ומשמעותי, למשלחת בקהיר התלווה גם אופיר פלק, יועצו המדיני של ראש הממשלה נתניהו. הוא לא היה במשלחות הקודמות לפריז ולוורשה, וזה מעיד כנראה על איזשהו חוסר אמון של ראש הממשלה באנשי הדרג הביטחוני שיצאו לקהיר. ראש המוסד דדי ברנע, ראש השב"כ רונן בר, האלוף במילואים ניצן אלון הפעם לא נלווה למשלחת הזאת, אולי כתוצאה מחילוקי דעות, אנחנו לא יודעים עד הסוף. בכל מקרה, אופיר פלק, היועץ המדיני של נתניהו, כן שם על מנת לוודא שאנשי הדרג הביטחוני לא חורגים מהסמכות שלהם ומעבירים לירושלים דיווח מדויק על הנעשה בשיחות.